שמח, חג שמח לכולם. טוב, האמת שאני רוצה לרדת לעם ברשותכם, כי אני רוצה גם לראות את פני הרב. איך? שמואל בן משה, מבקשים שגם אתה מהנכבדים החשובים, ברוך השם, איפה רב שמואל? מחיאות כפיים. מחיאות כפיים, מחיאות כפיים. כן, אבל זה... האמת היא, קודם כל שוב נגיד, חג שמח, סליחה שאני בחצי מגע, אבל אני רוצה, אני לא צריך, זה לא מקום ראוי, אז אני מרגיש יותר נכון פה. לא מצד ענווה, מצד מציאות פשוטה, אני לא הסכמתי, אז מחילה. אני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה לכל המארגנים, המסייעים. יש לנו כמה מטרות בערב הנפלא הזה, אבל הדבר הכי חשוב זה ושמחת בחגיך, וכשחברים נפגשים אז השמחה היא רבה. זה לא אירוע, זה מפגש בסלון של הרב בן פורת, זה הכל. אווירה משוחררת במובן הפשוט של המילה, לא להגיע למקומות שאנחנו יודעים שלא מגיעים אליהם ברוך השם, אבל אווירה של חברות, אווירה של עבר משותף, על אווירה של חג, וזה בפשטות כל ההתכנסות. אז זה המטרה. רצינו, בייחוד המארגנים הרבנים, כבוד הרב שליטה, רצינו לעשות דבר פשוט בחיים. הרב ידוע, מתרוצץ, משקיע, נותן ונותן ונותן ומשקיע ומזיע, ומגיע לכל אירוע של כל אחד ויושב עם כל אחד שעות, ומלבן ומדסקס וכו' וכו' עד השעות הקטנות. ואם זה לנסוע להורים, ואם זה לנסוע לשלום, כל מיני דברים שכולנו יודעים, כל אחד באופן פרטי, וכמובן לישיבה עצמה. הרב, אנחנו עשינו פה רק דבר אחד קטן, קוראים לזה הכרת הטוב. הכרת הטוב, משהו קטן שאנחנו יכולים לעשות אחרי הרבה שנים של פעילות, הרבה שנים של ידע, וזה המעט שאנחנו יכולים לעשות ברוך השם בערב הזה. ואיש את רעהו יעזורו, זה הכוונה. אני רציתי להגיד לרבנים, לספר לכם סיפור, וגם לכבוד הרב. יותר אני חשבתי על זה. היה פה יהודי גדול שחי הרב אברמסקי. יצא לי פעם ללמוד בקביעות עם הרב אברמסקי, הנכד של הרב אברמסקי, חברותא בטלפון, הוא גר בארצות הברית במונסי. הוא סיפר לי סיפור שאני חושב שהסיפור הזה הוא מאוד מתאים למה שקורה פה. כי אני באופן אישי וכל אחד שפה באנו בשביל להגיד מילה פשוטה, אבל אני אגיד לכם את זה בסיפור. הייתה אימא, ואימא, סליחה שאני... האימא הזאת הכינה ארוחת צהריים. כמה צריך להשקיע? קונים בצל ומלפפון וקצת עגבנייה, וצריך לדגן, אז קונים שמן, וקונים אחרי זה את השניצל, ועושה כבר אולי כבד, משקיעה וקצת פה ופיתות, משקיעה, מכינה ארוחה כמו שצריך. הילדים, כל אחד מגיע מהכיוון שלו, זה מגיע מישיבה כזאת, וזה מחדר כזה, וזה מחוג כזה, וזה, אוכלים את הצהריים, 6 ילדים, 7 ילדים, כל אחד, כמובן לברך, הכל בסדר, אם צריך נטילת ידיים, הכל בד"ץ. יופי. כולם מסיימים את הארוחה, ורק רותי הקטנה אומרת לאמא, אמא, הארוחה הייתה מה זה טובה? הייתי מה זה רבע? מה זה רבע? לא, עכשיו קיבלתי ויטמין, נתת לי כוח. אמא, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. אמא, אמרתי למה זה? כל הילדים מתרוצצים, אוכלים, אני נותנת להם בכיף. אבל בשביל רותי הקטנה הזאת שאמרה טובה, תודה, זה נותן לי כוח. התודה נתנה לי אמא כוח למחר בבוקר לעשות עוד ארוחה ולקנות. מה עם הילדים האחרים שלא אמרו תודה? בסדר. רותי אמרה תודה. אנחנו באנו להגיד תודה. בעזרת השם שזה יהיה הזכות שלנו לתת לרב כוחות הלאה והלאה והלאה, וכל הצוות הקדוש שיושב פה מחיאות כפיים. זה סיפור פשוט, אבל כבר הספידו אדם גדול ואמרו לו שזה לא פשוט להיות פשוט. זה האלף בית של הבן אדם, לפני התוספות ולפני תגיד תודה.
ברוך השם שזכינו להגיד את התודה. אני רק, אמרו לי שהלחיצו אותי נורא הרב אבידן. זה תלוי בך, אם אין אנרגיות טובות, זה תלוי בך, זה תלוי בך. אל תהיה בלחץ, רק אל תהיה בלחץ. לא, זה תלוי לך, זה תלוי בך, אבל אל תהיה בלחץ. לא בלחץ, תומר, לא בלחץ. זה מזכיר לי, בתיכון, מותר לשמוח בחג. אל תהיה בלחץ. איזה אחד מגיע לרופא, אומר לו, דוקטור, זה ניתוח ראשון שלי, דוקטור, יום אחד אני מפחד בחיים, לא ראיתי רופא, אני לא הייתי במרפאה, מה זה אני בלחץ, דוקטור, אני לחוץ, דוקטור, אני לא ראיתי מחט בחיים שלי, או ניתוח, יש לי אישה, יש לי ילדים, בבקשה דוקטור, אני בלחץ. אומר לו, דוקטור, תירגע, גם בשבילי זה ניתוח ראשון, מה זה לחץ? אז אנחנו באנו לחייך בקדושה, לרומם את האווירה, ושמחת בחגיך. אני רק רוצה להגיד, כולם יספרו פה סיפורים אישיים פה ושם. אני רוצה להגיד מהרב בן פורת, אולי להזכיר, למרות שהוא זוכר הכל. למדתי בנתיבות עולם, החלטתי להגיע לרב. שמעתי פעם את הרב ברדיו 10, נדמה לי. שאלתי בחור מאוד רציני אצלנו בישיבה, עורך דין במקצוע, בא לי שוויצרי, עזב את הכל כדי ללמוד תורה. אמרתי לו, תגיד לי, אורי, מי זה הרב הזה והזה והזה, הרב שליטה? אומר לי, עכשיו, אם הוא אמר לי, ידעתי שזה רציני. אמרתי, מה רציני? הוא אמר לי, תשמע, ניגשתי לראש הישיבה, אמרתי לו, הרב, ברוק, אני רוצה לעלות לאשרי האיש. אני רוצה ללמוד אצל הרב בן פורת. אמר לי, אין ספק, את כל המילים הכי חמות של תלמיד חכם אומר על תלמיד חכם אחר, ברוך השם, עליתי לאשרי האיש, אבל מי שחושב שגל קל להגיע לקדושה, לא. פעמיים בדרך, הפיאסטה נתקעה בלטרון. אני מתקשר לרב, אני לא לרב, אני לא מצליח להגיע, האוטו נתקע בלטרון. גררו אותי, למחרת אני עושה כמו חייל טוב, עוד ניסיון, לא מצליח, האוטו נתקע. הרב, אני אגיד לך מה, לפני שהגעתי לפה, לקחתי את האוטו למוסך. אמיתי, אמרתי, אני לא מפשט. אז מי שחושב שקל להגיע לקדושה, סין נשפע של קוראים לזה ביידיש. אז זה ברוך השם. ואני ככה באמת מתרגש, אנחנו פה בערב עמוס והרבה דברים, אבל אני רוצה לספר איזה סיפור קטן שקשור לשמחה, ואחרי זה אני רוצה להזמין כל מיני אנשים חשובים, כבוד הרב עוד מעט גם ימצא את דברה. אני רוצה להגיד לכם, את האפר של השמחה זה העצבות. וכמה אנחנו צריכים להעריך את עצמנו ולדעת אשרינו מה טוב חלקנו. אני אספר לכם איזה משהו. היצר הרע. פעם היה איזה, תסלחו לי, אני נכנס לאיזה תפקיד קטן. היה איזה מלך. והמלך הזה שלח שני חיילים. הוא אמר להם, אנחנו כדי לנצח בקרב, חייבים להגיע לצריח שם. יש שם איזה חייל, הוא מוריד לנו כל מיני חיילים. זה המפתח, זה המבצר שאם אנחנו נכנסים אליו, אנחנו מצליחים להשתלט. הוא שלח שני חיילים, חייל חכם וחייל שלא כל כך היה פקח. טוב, החייל החכם מנסה להגיע לצריח, כי אם הוא משתלט על הצריח, כל היחידה יכולה להיכנס דרך המקום הזה וקדימה להשתלט. החייל הזה מסתנן כמו ביחידות, אתם יודעים, אני הייתי בוגר להקה צבאית, אני יודע מה זה. אוקיי, קדימה הסתער. והחייל תוך כדי ההוא מהצריח, זורק לו רימונים, RPG, פתאום, חוטף רסיס ברגל. החייל חוטף רסיס ברגל, ההוא מיירד לו, כדור ביד. הוא בדילמה. מה הדילמה הגדולה? יש אפשרות לעצור עכשיו הרב ארז, לנוח, לחמוש את הפצעים. או ממשיכים קדימה. החייל השני, הוא אומר לעצמו, אני עכשיו לא עוצר, אני ממשיך קדימה. אני אגיע ללמעלה לפסטין, בעזרת השם, נשתלט, אבל עכשיו אני לא עוצר. החייל הפחות חכם מנסה להגיע לצריח מכיוון אחר. החייל שם מלמעלה, ממקום גבוה, מתחיל להירד. כדור ברגל, כדור ביד, הוא בדילמה. ממשיכים קדימה או עוצרים. הוא אומר קודם כל רגע, בוא נעצור, נחבוש את הפצע. חובש את הפצע. החייל מלמעלה אומר, בוא, אני לא מאמין. איזה חייל טיפש. איזה חייל טיפש. הוא פשוט אומר, הוא לוקח את הרובה, עומד שם, עם כל הזמן שבעולם, מכוון על מה אתה עוצר.
היצר הרע דואג הרבה פעמים, אפילו בשמחת תורה. אפילו מה? פה בשמחה שלנו, מה אני לא כזה מה יצא ממני? ומה הרב חושב? כל מיני סיבות של יצר הרע, והבית. היצר הרע אומר לך, שב, קודם כל תשב, עזוב אותך, תחשוב, עכשיו תהיה רציני. זה לא הזמן לשמוח. אז אני רוצה להגיד לכם, שלא נהיה כמו חייל הטיפש. באנו לשמוח. מתחילים ספר בראשית, מה השמחה הגדולה? מה יצא ממני חנן לדרמן? מה יצא? אולי לא יצא, אבל יש לי הזדמנות חדשה. פותחים דף חדש, שמחים. פותחים דף חדש, שנה חדשה, שמחה. פותחים דף חדש בראשית, המבט קדימה, גג מלמעלה, סגור מאחורה למטה, אבל המבט קדימה, יהודי חושב קדימה, בראשית ב', חושבים קדימה, פה זה לשמוח. אשרינו מה טוב חלקנו. אני אגיד דבר תורה קטן, ואני רוצה להעביר את המיקרופון, סליחה שאני מגב, אל הרב שליטה. אתה תעזור לי, נכון צדיק? הרב לא היה זמן, ברוך השם, כולם עסוקים לולבים ותרוגים ילדים. אומר דוד המלך, נעים זמירות ישראל עליו השלום. אני רוצה להגיד משהו לישיבה הקדושה. תחשבו שזה ערב ליל שבס, אחד החבר'ה קם ואומר. במילים הראשונות של ספר תהילים, דוד המלך ברוח קודשו אומר, אשרי האיש. כך הוא בוחר להתחיל את ספר תהילים. אשרי האיש. דוד המלך בא ללמד אותנו. זה לא וורטים בעננים. הגורל במרכאות הפגיש אותנו בישיבה הקדושה. הגורל סובב שכולנו מכירים אחד את השני. קדוש ברוך הוא דאג שכל אחד יכיר פה אחד את השני. אומר דוד המלך, בא ללמד אותנו, מי הוא המאושר האמיתי? אשרי האיש. ועוד דבר, הוא לא עלת בעצת רשעים, הוא דרך חטאים לא עמד, מושב ולצים לא ישב. דוד המלך אומר, אשרי האיש, שימו לב, שאפילו במיטב שנותיו, כבוד הרב שליטה, מלא כוחו, הוא לא הולך בדרך הצעים. רבותיי, אשרי האיש זה כל מי שנמצא פה, כי במיטב שנותיו הוא שם אמברקס, עוצר את העסק, leave Los Angeles, מיסטר גל, עוזב את הצוללת, עוזב את העסקים, הוא עומד שם על הקו של העונשין, קבלו אותו, אתה יודע, רב דורון, מכבי, אני בהרצאות, אומרים לי, מכבי, לא, מי כמוך, אני אומר, מה אתם כאלה פנאטים? מכבי, זה מביאים פושים במקום ישראלי. הוא עומד שם על הקו, כל העולם מחכה לו עוד חוזה, עוד שנה, רב דורון, עוד שנה, תמתין את זה. אשרי האיש, הוא באמצע החיים, כל אחד עם הסיפור שלו, המופלא שלו. עוצר את העולם. עוצר את העולם, שם אמברקס, אומר סטופ. אני מגיע לאשרי האיש, בשיא כוחו. 4 שמות יש לאדם. אדם, אנוש, גבר, איש. איש כתוב בספרים, זה מציאות שאדם במדרגה כזו נפשית של התפשטות מכל עניינים הגשמים. וברז אנחנו לא בדרגה הזאת, אבל התקרבנו למשהו של משהו. עצרנו את העולם במשהו, התכנסנו לישיבה, הלכנו אחרי האיש, הלכנו אחרי האיש. אשרינו, שמנו אמברקס. זה אומר דוד המלך. בשיא כוחכם, בחורים צעירים, יכולתם להצליח. יש פה מוצלחים ומוצלחים ומוצלחים, וחכמים וחכמים וחכמים, ונבונים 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 מפה תודה חדשה. זה מה שדוד המלך אומר, אשרי איש שהצלחנו לעשות סטופ בחיים, להקים בתים, והיצר הרע דואג שתעצור ותסתכל על המינוס. אז באמת, בעזרת השם, תסתכלו קצת בגאוות יחידה, וזה המטרה בין היתר של הערב, כשדיברו איתי, קצת לתת לנו, קצת חיוך על הפנים, קצת גאווה, כמה אנשים, תפתחו את העיניים, תסתכלו סביב, זוכרים את זה כיתה ג'? תפתחו את העיניים, תסתכלו כמה אנשים, אנשים לא ברמה של בני אדם, כמה אנשים, רב רב יעקב ארדן, יש לי את זה, מחילה תמחה לי. רב יעקב, כמה אנשים עצרו פה, עזבו את הפילהרמונית, באו ללמוד תורה. באמצע החיים, זה האיש, זה האיש. אז אני רוצה לסכם ולהעביר את המיקרופון לרב. משהו אישי. הרב כל אחד עובר התמודדויות. אני זוכר באחד הימים, אני מגיע הביתה, אשתי מאחרת כנראה. אני צריך לקחת את הילדים, ילד פה, ילד שם, ילד שם, ילד שם, סלים, אדירה בלי מזגן, חם, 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 חם. אני מגיע כזה, אני השחור בעיניים הרב. עומס, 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 לחץ, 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 לחץ. אני ממש כבר, מכירים את הימים האלה? פתאום אני רואה
הילדים יוצאים, יש שם איזה מין מרפסת קטנה, בתוך הכבד, לא רואים מטר. פתאום הילדים הקטנים שרים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא. אמרתי, וואי, כל החושך הזה, כל הזיעה, סלחו לי על הביטוי הרחובי, מחילה, כל האטרף, פתאום הילדים שרים, אמרתי, וואי, שווה. עוברים שנים, אני חוזר עכשיו מאיזה כמה הרצאות, חודש אלול, ברוך השם. בלגן בבית, ברוך השם. הילדים החליטו לקחת את האלבומים ולסדר אותם. זה יושב כבר שנים במגירות. אני מסתכל על החיים כעוף, כציפור חולף, העולם הזה. עובר ככה בצ'יק. אני מסתכל, ילד. וואי, איזה שווה כל הלחץ הזה. החיים זה תמונות. חשבתי להגיד משהו קטן לאשרי האיש. ואחרי זה אולי נשאיר איזה שיר. הילדים סידרו את אלבום התמונות, ואז ראיתי את האלבום, כאילו, תראה איך החיים הסתדרו. בוא נגיד, היינו פה, ברוך השם. תסתכל באלבומים שלך, אתה לא תאמין איך הזמן עף. לא תאמין, קחו היום הביתה. היום אנחנו עושים תמונה שבעזרת השם כל אחד, אם ירצה השם, יכניס אותה לאלבום, ויסתכל ויגיד, בוא'נה, איזה בהשגחה פרטית, ברוך השם, הגעתי לאשרי האיש. אשרינו מה טוב חלקנו, אשרינו שהגענו למקום הזה, וכתבתי את זה, מה? אשרי האיש שזכה ללמוד באשרי האיש, בבבילה. אשרי האיש שזכה להיות בצילו של האילן הגדול המפואר רבנו, מורנו הרב יוסף צבי בן פורת שליט"א. מחיאות כפיים. לא יצא לי ללמוד ישירות מאותו רב שאני אזכיר עכשיו, אבל הוא לימד אותי כלל גדול, והרב יסכים איתי. קוראים לו רבי עקיבא, שהוא לימד אותנו שלי ושלכם, שלה. שלי ושלכם, שלה. אז כמובן, מאחורי הרב, ברוך השם, יש את מי ברוך השם. ולא נשכח, רבותיי, את מי שהגיע, הרבנים, ואשרי האיש, מי שנמצא פה, ואשרי העם, אשרי העם שככה לו. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שככה לו, אשרי העם, לקבל את הרב בן אהרון שליט"א. אני מתכבד, מתרגש ובאמת שמח להזמין את ראש הישיבה שליט"א להגיד מילים, אז נקבל את כבוד ראש הישיבה הרב יוסף צבי בן פורת שליט"א לשאת כמה מילים דברים. המיקרופון פה כבוד הרב, אז בכבוד. שלום, שלום לרחוק ולקרוב, כל הציבור שהגיע ממקומות שונים, מקומות מרוחקים. אמרו חז"ל, ירושלים כעיר שחוברה לה יחדיו, שמחברת את ישראל כולם. מחברת את ישראל כולם. עיר שחוברה לה יחדיו, מחברת. אנחנו נפגשים כאן בחג הסוכות
כולם עלו, כולם התקבצו, כולם יחד חברו כאיש אחד בלב אחד לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זאת המטרה של הרגלים כולם. ומצאנו דרגה עוד יותר גבוהה לאחר שנת השמיטה, נקהלו כולם, כולל הטף, וקראו את ספר התורה, ולאחר שנת שבתון שכולם לא עבדו, כי כמעט כולם היו חקלאים, התקבצו כולם בתוך שמחה של תורה, שמחה של מועד, שמחה של אהבת ואחוות ישראל זה לזה. כשאני עומד כאן, רואה כאן אנשים שכבר לא ראיתי הרבה שנים, אבל רובם שמעתי מה הולך, קורה. אבל יש גם כאלה שאפילו לא שמעתי. והנה ברוך השם חשים ורואים. ודאי ועלי שהלב מתרונן מאוד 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 מאוד. אני רוצה להקריא לכם כמה מילים ממכתב של קבלות של בית התלמוד תורה בכלב. אחד מן המקומות הקטנים, גודלו הפיזי של המקום, היה בערך כמו בית המדרש של אשרי איש. אני הכרתי כאן אדם בשכונה שסיפר לי שהוא היה פעם אחת בראש השנה בבית המדרש של כלב. וזה חימם לו את הלב כל השנים. כל השנים זה החזיק אותו. כל הצרות, בהתלאות, בשואה, במלחמות. ואחד הדברים שעבדו שם זה על אחוות אחים, אחוות חברים. קמנו ונתעודד להתחזק ולעמוד על נפשנו ולחזק יסודות הבית ולעשות אותה תל תלפיות של תורה ויראת שמיים. אולי ירחם השם עלינו ועל כל עמו ישראל לקרב את לבבינו לעבודתו יתברך שמו. כמו שהבטיחנו לבל יידח ממנו יידח. ולכן הסכמנו לעשות את התקנות האלה בלא נדר ובלי הסכמה חיובית. לכן כנסו החברים וגיבשו איזשהם נקודות חשובות בהמשך. כל אחד מהחברים מתחייב על עצמו לבוא פעם אחת בשנה לבית מדרשו הנזכר לעיל. ואנשים המובחרים מהחברים כמבואר השתדלו בכל יכולתם שיוכלו לקבץ ולהזדמן בזמן אחד כמה מהחברים. לכן אותם אנשים שלמדו יחד מקבלים על עצמם מפעם לפעם להיפגש עם. הלא, מה ההבדל בין תלמיד אוניברסיטה או תיכון לבין תלמיד ישיבה? חשב. אומרים בן ישיבה, לא תלמיד ישיבה. אומרים תלמיד תיכון, תלמיד אוניברסיטה וכיוצא כזה. לא אומרים בן אוניברסיטה ולא בן תיכון. מה סיבת לדבר? מפני שהישיבה מהווה רחם. רחם שמולידה את האדם מחדש. על כן אמרו חז"ל, כל המלמד בין חברו תורה כאילו ילדו. כאילו הוליד אותו מחדש. ומכאן אותה הלכה שתופסת מקום בשולחן ערוך. כבוד רבו גדול מכבוד אביו. אם כן, כאן הסעיף הראשון שהשתדלו לשמור על קשר זה עם זה. ב' אם יימצאו החברים היושבים בבית לנחוץ מאוד לקרוא את החברים באיזה זמן שיהיו מחויבים החברים לבוא, אם רק יהיה ביכולתם. יש לפעמים שבאדם נצרך לאיזו עזרה של החבר'ה, של החברים. גנסיב ב' אומר שכולם, אומרים בימינו, כולם בעד אחד, אחד בעד כולם. זאת אותה תקנה של בית המדרש של כלב. אם פעם מישהו צריך שכל אחד ישתדל ויתאמץ לבוא, זאת אחווה אמיתית. הלא אמרו חז"ל מצווה לעזור לחמור קורע תחת מסעו. קל וחומר לבן אדם ולישראל אין מה לדבר. ולחבר שלמדו איתו תורה, הרי הוא לא ואהבת לרעך כמוך, הוא עצם מעצמך ובשר מבשרך. ג'
כל אחד מהחברים יכתוב לכל הפחות 4 מכתבים לחברים שבבית במשך השנה. היינו בערך בכל רבע שנה. והחברים שבבית ישיבו. קשר בין לבין. הקשר שנוצר, הקשר שנרקם, צריך להימשך קשר עד עד. וכך ממשיך הלאה. לחיזוק הבית יתאספו החברים פעם אחת בשבוע, אלה שלומדים במקום שבסביבה, לחזק איש את רעהו בדברים הצריכים חיזוק. כל החברים יבחרו על פי רוב דעות 3 חברים מתושבי הבית על פי מתנהג. כלומר, אם יתכנסו, זאת לא יוזמה שלי, אם יתכנסו כאן יוצאי הישיבה, זאת יוזמה של החברים. את רוב העבודה עשה אהרון רימר, ועזר איתו בהרבה מאמצים גם חיים סגלוביץ' ועוד כמה אנשים, כל אחד נטל שיבה מקישור. אבל גם היוזמה וגם העבודה הייתה שלו. אבל אדרבה, כמו שאומר אותו מכתב, יקימו להם יוצאי ישיבה ועד, וכך עם ישיבות אחרות שלא תהיה טעות. כי האחווה היא חלק מהתורה. נושא בעול עם חברו זה אחד מהדברים שהתורה נקנית בהם. זה לא משהו חברתי. אם זה אחד מ-48 מידות שהתורה נקנית בהם, פירושו שזה חלק מהתורה. חלק מלימוד התורה. אם כן גם כאן. כשהתכנסנו כולם רבותיי, זה לא סתם דברים. אצל בן תורה אין סתם דברים. אצל בן תורה זה לא מפגשים סנטימנטליים. כל מעשיך היו לשם שמיים. כל מה שעושה האדם יש לו מטרה מעבר למטרה. המטרה החיצונית היא רק אמצעי למטרות נשגבות יותר, קדושות יותר, אמיתיות יותר. זאת התפנית שעשו כל אלה שנמצאים בבית הזה. הבינו שיש מעבר לחיים השטחיים, חיים עמוקים יותר. מעבר למטרות המזדמנות היומיומיות, מטרות ארוכות טווח יותר, נעלות יותר. כי זה כל האדם חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. ואין זמן שיכול לשקף את זה כמו חג הסוכות, אשר בו, כמו שנקרא זוהר, בצילה דמאמנותא. אנחנו כביכול בסוכה בצילו של הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. כל אותם האנשים כאן, וגם אלה שלא נמצאים איתנו כאן מכל מיני סיבות, עזבו עולם גדול, עזבו עולם חיצון. כל אחד עבר ניסיונות לא קלים. אבל מה שנתן לו את הכוח זאת הדבקות בבורא עולמים. 7 ייפול צדיק וקם. 7 ייפול צדיק וקם, מסביר הגר"א, זה לאו דווקא 7. 7 מסמל תמיד את הטבע. 7 מקבל את הסימול המתמטי שואף לאינסוף. כמה פעמים שהוא ייפול, הוא תמיד ייפול. ותמיד ייפול. אבל אדרבה, מתוך הנפילה יקבל עוז ועוצמה. 7 ייפול צדיק וקם. ולמה? כי הוא חגור באמונה בבורא עולם. זה החגור האמיתי. החגור האמיתי שנותן לאדם את אמצעי הקיום, את אמצעי הלוחמה בסדרה אחרא, שכל רצונו זה להפיל את האדם. חג הסוכות נקרא חג השמחה בתורה ושמחת בחגיך. וזה מגיע לשיא של השמחה ביום האחרון שלו, יום השמיני. יום השמיני. פעם דיבר המשגיח הרב וולבה, זכר צדיק לברכה. ואמר שיש אנשים שאומרים שהם לא לומדים מוסר, כיוון שמוסר מביא את האדם לעצבות. הם לא רוצים את עצובים. אבל אמר הרב וולבה, זה לא נכון לגמרי. כל מי שהיה איתנו, הוא אמר, במחיצתו של רבי רוחם זכרונו לברכה, שהיה משגיח שלו בישיבת ניר בחוץ לארץ, ידע בכלל שאין מושג של עצבות. ולשיא השיאים הוא אומר, זה הגיע בשמחת תורה. שמחה
חסרת גבולות. כשכל אותה שמחה הלהיב והנהיג גדול בעלי המוסר של אותו הדור, ברוך הוא זיכרונו לברכה. כל המטרה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל מקבלת את הביצוי שלה בחג הזה שהוא החג האחרון. כי מסוכות עד פסח כבר אין שום חגים, שום חג. אם כן 7 הוא המספר של סוכות, ו8, שמיני עצרת, שמחת תורה הוא המספר שמעליו. זה משקף שני סוגי שמחה. שמחה אחת בתוך הטבע, ושמחה שלמה שהיא שמחת התורה, שהיא שמחה מעל הטבע. כי מהותה של התורה היא 8, כמו שביאר לנו מהר"ל בכמה וכמה מקומות. לכן אשרינו בר חלקנו, שכל הנמצאים איתנו כאן הרגישו והבינו וחוו דרגות של שמחה אמיתית, שמחה בכל אשר חי האדם, מפני שכשהאדם נמצא בצילא דנאמנותא, בצלו של הקדוש ברוך הוא תמיד נמצא בשמחה. כי העצבות שייכת לא עלינו ולא עליכם לסטרא אחרא. זה הצד שלו של העצבות. ההפך של הקדושה. ושאיפתו של הסטרא אחרא להכניס את האדם אל תוך עולמה של עצבות. לכן אמרו חסידים, שמחה זאת לא מצווה. אבל מה ששמחה תביא את האדם, שום מצווה לא תביא אותו. עצבות זאת לא עבירה. אבל מה שעצבות תביא אותו, שום עבירה בעולם לא תביא. לכן, כשאנחנו גומרים את 3 הרגלים, גומרים את סדרת המועדים, כבר חלפנו על פני ראש השנה ויום הכיפורים, וכמו שאמרו חז"ל, יצאנו בדימוס, וכך אנחנו בטוחים. כותב הרב דסלר, איך יכול אדם לדעת אם תפילתו ביום הכיפורים התקבלה או לא? אומר הרב דסלר, אם הוא חש שמחה גדולה במוצאי יום כיפור, סימן שתפילתו התקבלה. אף על גם תהיו לא חזים עד לחד, סימן שהחלק העליון של נשמתו, שמשתלשלת מגבהי קרובים, יודעת, שם היא יודעת שהוא יצא בדימוס, ולכן היא מזרימה לו את האוצר הגדול של השמחה. כאן נמצאים כולנו, כל אחד באשר הוא, כל אחד על מקומו, ויש גם כאלה שרצו להגיע, ומכל מיני סיבות, עוקבו בדרך. עד למרחקים יצאו תלמידי הישיבה. אלה שכאן יודעים, אלה שכבר לא, כאן לא יודעים. לפני 4 שנים הגעתי למקום מרוחק מאוד, קפקז, בדרום רוסיה. ונתקלתי שם בתופעה, לא יודע איך להגדיר אותה אפילו, מדהימה ומחרידה. כשהרב של המקום נשוי לגויה, ויש לו 3 ילדים. והוא גם השוחט. לא רק שהוא פסול לשחיטה, הוא גם לא יודע לעשות אותה. והמקווה יבש והדור הצעיר מתחתן עם גויות. ופניתי, חזרתי, איש לא היה מוכן להרים את הנטל. 3 אברכים כאן, מתוככם, למדו. האחד למד שחיטה, לאשתו בלנית, האחר חזן ותוקיע, ואשתו מדריכת קלות, השלישי עיסוק בסטודנטים, ואשתו מורה בבית ספר, וירדו לשנה שלמה, שם, בתנאים מאוד קשים. וחזרו לאחר שנה, והאחד, אהרון רזילוב, נשאר שם, ולאחר מאבקים לא קלים, הוא התמנה לרב של הקהילה, והיום כבר יש יותר מ-40 נשים ששומרות טהרה, וכמובן שכל הקהילה אוכלת כשר, דבר שכלל לא נכנס בגדרי הטבע. כלומר, החינוך כאן, שבאדם מקבל, הוא אחריות לא רק לעצמו, וכיפר בעדו ובעד כל כלל ישראל. החינוך שלנו צריך להיות שכל אחד באשר הוא יכול לעשות. והאם הוא חושב שהוא לא יכול? כשהגענו לשם בפעם הראשונה לקפקז וירד שלג שאמרו שכבר כמה שנים לא ירד. ג'יפים עם הנעה קדמית החליטו, למרות שהיה לנו שרשראות. לא היה נראה שנגיע להישגים, אבל כשבן אדם עושה את מה שהוא יוכל, הקדוש ברוך הוא בעזרו.
כך גם כאן. כל אחד מכם הוא פוטנציאל. הוא פוטנציאל לקרב עוד אנשים לאביהם שבשמיים. הרבה יותר מאשר אני, הרבה יותר מאשר אנשים שנמצאים בצוות, כי אתם בתוכו, מתוכם ובקרבם, ומכירים את שפתם. ויותר מזה יודעים בדיוק את כל המכשולים והבעיות שעוברים בדרכו של כל אחד ואחד. שני אנשים רכשו את המקצוע של שוחטים, לא עבודה קלה, כמעט שנה. ועכשיו הם עובדים במשחטה הגדולה בכרמיאל, אזילו ולישי. הם היו נוסעים לשם כל הזמן. עכשיו צריך לשאול עכשיו גם אחד מקרבנו, מי שזוכר אותו, מנשרוף. האם אברהם מנשרוף, הוא עכשיו גמר את מבחני ההסמכה האחרונים לרבנות, ועכשיו הוא נוסע לבלות את המקום של אהרון רזילוב שם בקהילה פתרקות בקווקז. ואם במרחקים כל כך גדולים ובקשיים כל כך קשים, על אחת כמה וכמה כל אחד ברדיוס שלו רבותיי. תצא מכאן הקריאה הראשונה, כמו שאמרתי, לאחווה, אחוות חברים, קשר מתמיד, לא פעם ב-15 שנה. כמו שראינו כאן באותם ימים שתקשורת הייתה קשה, לא רק שפלאפון לא היה, אפילו טלפון לא היה. וסך הכל מה שהם קיבלו זה לכתוב מכתבים, ועד שהגיע מכתב זה גם היה סיפור. היום זה כלל לא בעיה. היום אנשים מדברים מדי הרבה בטלפון, שולחים מדי הרבה מיילים. אז זה לאחת כמה וכמה שיכולים לשמור על קשר חי, חזק ואמיץ בין אותם אנשים, חברים לדעה, חברים ללימוד, חברים לעבר, ויהיו חברים גם לעתיד. והמסר השני שאני רוצה שיצא מכאן, הבה נתחזק כולנו, כאיש אחד להרבות כבוד שמיים רבותיי, להרחיב גבולות הקדושה, כי זה תפקידנו ויעדינו. רצון השם מכל אחד מאיתנו, להרחיב את גבולות הקדושה. איש לרעהו יאמר חזק, ואני משוכנע שכל אחד יכול לעשות את זה. וכמו כן, כמו שבאותו מסר של בית התלמוד תורה דקלר, בהחלט יש כאלה שמגיעים לפעמים, אבל זה די נדיר. להגיע לשבתות לישיבה, יש כאן כידוע לכולכם גם לראות אירוח, אבל יש אנשים שמגיעים גם יותר, מגיעים לשמחת תורה, ואז אנחנו שוכרים כמו השנה גם, כל שנה, את הבית פנימייה של תל מאיר, ובאים הרבה אנשים. ומי שרוצה, עדיין הדלת פתוחה גם לשמחת התורה של השנה. יש כאלה שבאים קבוע כל שנה, יש כאלה שההורים שלהם גם באים, וכיוצא בדבר. זה איפה יכול לשמש כנקודת זינוק להתחברות של האחד לשני, התחברות של כולם לישיבה, התחברות של כולנו לשכינה ולתורה, והיום הגדול ביותר שהוא שמחת התורה. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הרשות ואת הזכות לרקוד עם התורה הקדושה בעצמם. אשר לגויים הוא לא נתן את הזכות אפילו ללמוד אותה. וגוי שלמד תורה שבעל פה חייב מיתה. ולנו הוא נתן כחביבים ישראל שנקראו בנים. אבל הרבה מעבר לכך נתן לנו את הזכות לשמוח עם התורה. את הזכות לקחת את התורה הקדושה ולרקוד אותה, ולאו בלתה זאת רתאי. ולכן גם כאן אני זורק בין אם זה לשמחת תורה הקרב ובא בשבוע הבא, ובין מי שלא מסתדר לו במחרות, או אדרבה. אנחנו יצאנו, גם כאן זאת הידיעה יוזמה של אחד מתוך הנוכחים, קבוצה של אנשים ממש הראשונים שהיו כאן, לאיזה שבת ביחד. אצל אחד הראשון שאני מתפלל שאני לא רואה אותו כאן, ארז יצחק, במקום שלו עם צימרים, והיינו שם ביחד שבת שלמה של אנשים מהגרעין המייסד הראשון. גם כאן יכולים בהחלט להתאסף קבוצה של 3 וגם 30 של אבריהם, מונשם וטפם, ולבוא להיות ביחד. לאו דווקא בשמחת תורה, אלא בכל זמן אחר. העיקר שהקשר יישאר
העיקר שהחברות תישאר, וכל מקום שישראל מתחברים לזה, גם השכינה מתחברת אליהם, כמו שאמר יעקב לבניו. כל מקום שתהיו מחוברים זה לזה, תחזיקו עוצמה, מפני שאיש לרעהו יאמר חזק. בין אם האחד יש לו רפיון רוחני, ובין אם יש לו רפיון כלכלי וכדומה. זאת האחווה שנצטווינו על ידי הקדוש ברוך הוא. ומי כי עמך ישראל גוי אחד בארץ. תצא מכאן איפה הקריאה על אותה אחדות שבין כל החברים, כל יוצאי הישיבה, בכל מקום שהוא, וביחד נתחבר כולנו ונמשיך כולנו ונקבל במהרה בימינו למשיח צדקנו. אמן. אני רוצה להזמין את אחד האנשים שהכי ככה דאג, הזיע, היה פעיל ועדיין בעניין ממקימי ההוגים הראשונים של הסיפור פה. אני רוצה להזמין את הדובר הראשון של בוגרי כנס הדוברים של אשרי האיש, את הרב אהרון רימר, מוותיקי הישיבה כמובן, ומארגני הכנס. המיקרופון שלך. עד שהרב רימר עולה, לפעמים אנחנו בדור טכנולוגי, אז אפשר ככה, בן אדם נוסע באוטו, הרבה פעמים מקבל דיסקים, שומע את הרב הרבה פעמים בנסיעות. הרב רימר, אני גונב לך דקה שאתה עולה. אז נזכרתי, הרב דיבר על התוכן, מה הישיבה נותנת פה. אז נזכרתי בסיפור שהרב פעם סיפר על האדמו"ר מבוסטון. יום אחד הגיע אליו, הוא היה מהמקרבים הגדולים באמריקה. סיפור שהרב שלי סיפר. אז הגיע אליו יום אחד פסלת. והוא ככה היה מקרב כל אחד. אז היא סיפרה לו שהיא עושה יצירות ועובדת וחמה ונחושת וכל מיני בעץ, ויכולה לעבוד עם, אני קצת מגזים אולי, עם פועלים כאלה וכאלה, ויכולה לסטט בסלע בגיר. מאוד התרשם מהדברים שלה. הוא אמר לה, תראי, אולי את לא יודעת, אבל אני אגיד לך איזה משהו, גם אני פסל. אז זה תמיד אתה יודע שאתה אומר, אתה יודע לנגן טובה, צ'ובה, אתה יודע, אתה היית קצין? היא אמרה לה, אתה פסל? הוא אמר לה, כן, רק אני מבין שאת מתעסקת בחמה, בעץ, אני מפסל בבני אדם. וזה אשרי האיש. שאנחנו זכינו קצת, בעזרת הפסל, קצת, בסדר, לפעמים קצת כואב, מה לעשות? אבל לפחות ברוך השם, אנחנו זוכים שמפסלים בנו בבני אדם ולא באיזה סיפור קטן אנקדוטה. כבוד הרב רימר שליטר, שלך הבמה. טוב, שלום לכולם, מועדים לשמחה. ברשות ראש הישיבה, ברשות הרבנים, ברשות הבוגרים. לפני כחודשיים, הרב הזכיר את זה, חודשיים שלושה, עשינו שבת בוגרים של מחזור תש"ס, שנת 2000, העתיקים בישיבה. עשינו שבת של כמה משפחות, בכפר רות, אצל אחד הבוגרים, הרב הזכיר אותו, שהוא תרם את הצימרים, ארז יצחק. בשבת הזה בעצם התחיל הרעיון של לעשות כנס בוגרים. הישיבה, הרב דיבר שם שבעצם יש לנו מספר לציין אותו, וזה מספר חשוב, מספר גדול. יש לנו 15 שנה לישיבה, ודיברנו שם בשבת בוגרים, לא היה לנו את הרב לדרמן שהעיר את העסק, ואת בצלאל, ואת כל מי שעושים במלאכה. היה לנו פשוט אנשים, ופשוט מאוד, בשבת הזאת אמרנו תודה לרב. וזה היה
שבת מרגשת מאוד. אז אמרנו לעצמנו שם, בשבת הזאת שעשינו, שמגיע לכולם את הזכות הזאת להגיד תודה לרב, כמו שצריך. הרב לימד אותנו שיש אסיר שנמצא בכלא. נמצא בכלא, הוא חבוש בבית האסורים, ויש אסיר רוחני, זה נקרא אסיר תודה. הוא אסיר תודה, הוא לא יכול להגיד את התודה. אז הכנס הזה, המטרה הראשונית שלו, היא הייתה להגיד תודה לרב כמו שצריך. להגיד תודה. אם אני אספר את הסיפור האישי שלי, אני למדתי באור שמח לפני 17 שנה. כשהרב פתח את הישיבה, אז אמרו, תשמעו, הרב בן פורת פתח ישיבה, יש שיעור של דף בקיאות בישיבה של אשרי האיש. אז היה שם כמה עריות שנכנסו, הרב רובן והרב יוסף שהיה פה, שהתחילו את השיעור הזה, והגעתי לישיבה. בהתחלה את השיעור הזה מסר הרב בן פורת, אחרי זה בדרך הנימוקים מסר אותו הרב פרוביין, זיכרון צדיק לברכה, מסר אותו, והרב, אני זוכר שהרב פרוביין אמר לי שהוא שאל אחד מהרבנים הגדולים של בית וגן, הוא אמר לו, אני לא מאמין שבעלי תשובה יכולים ללמוד דף. אבל הרב בן פורת התעקש, והיום עד היום השיעור הזה, אני חושב כאן בישיבה, ובוגרים ציינו מסכתות על מסכתות, וגם אני ברוך שם זכיתי ללמוד אצל הרב פרוביין, אצל הרב בן פורת בהתחלה, אצל הרב פרוביין, מסכתות על מסכתות. אז קודם כל, את ההכרת תודה שלי, בעצם מה שבאנו כאן לעשות בערב הזה, להכיר תודה לרב בן פורת ולישיבה הקדושה. הרב בן פורת העמיד אותי על רגליים של תורה, על רגליים של עבודת השם, עבודת המידות, עבודת תפילה, החסד שראינו בבית של הרב. בהתחלה שהגענו לישיבה בעצם, לא היינו אוכלים מניין בישיבה. היינו אוכלים את הסעודות, הרבה מהסעודות בבית של הרב, סעודות שבת, כל חול המועד היינו בבית של הרב, זה היה משהו לא יאומן. אז כשהרב בן פורת מדבר על חסד, אז הדברים זורמים אליי פנימה, כי אני רואה את החסד. כשהרב בן פורת מדבר על תורה, אני רואה את התורה, כי רואים שהאדם חי את הדברים שהוא מדבר עליהם. שהרב חי את הדברים שהוא מדבר עליהם, לכן את הדברים, את הערכים האלה שאני קיבלתי וקיבלו אותם כאן עוד רבים, את התודה על כל הערכים שקיבלנו. זה בעצם הערב הזה, זה המטרה הראשונית שלו. המטרה השנייה, בעצם איחוד של הבוגרים, שהיינו שם בכנס בשבת הזאת, בעצם ראינו, מי שעברנו בישיבה, כן, כל אחד עם התקופות שלו, אז זה לא סתם אנשים שנקלעו לאותו מקום, זה אנשים, זה תקופה, זה חוויה, זה שנות לימוד, אבל זה התחברות וזה קשר רוחני וקשר חזק מאוד, שהקשר הזה, ברבות השנים הוא לאט לאט קצת התרופף. אז המטרה של הכנס הזה בעצם, זה ליצור באמת את הבוגרים של הישיבה, ליצור איזה חיבור ביניהם. החיבור הזה, יש אולי בסוף הכנס, אנחנו נשב ונדבר גם כן, יהיה כמה פאנלים שנדבר עליהם, אבל שהחיבור הזה יוביל לעוד דברים ולעוד מטרות רוחניות, כי הכוח שלנו בתור בוגרים, הכוח שלנו עם המסר, עם העוצמה שקיבלנו מהרב, זה עוצמה שאנחנו יכולים להעביר אותה הלאה, וכמו שהרב אמר, יש לנו הזדמנות, וזה דור אח דרה, שאנחנו יכולים להפיץ את התורה של הרב, להפיץ את הכוח שהרב נתן לנו. אנחנו קיבלנו יסודות של אמונה, יסודות של תורה חזקים מאוד בישיבה, ולהפיץ את המסר הזה הלאה. זה עוד חלק מהמטרה. בעזרת השם, אנחנו דיברנו עם הרב, יש מי שירצה בסוף הכנס הזה, אנחנו נעשה בישיבה פרויקט של הכשרה של קירוב רחוקים. אנחנו נביא אחד מהמגייסי הכספים ומהמקים הארגונים הגדולים בארץ, מי שמגייס את כל הכספים של אש התורה, והוא יעשה בעצם בישיבה מי שירצה את הקורס, איך בעצם להקים ארגון של קירוב, איך להתחיל, כל אחד במקום שלו, כל אחד במציאות שלו, יש עובדים, יש לומדים, כל אחד בזווית שלו, והרב ייתן את התוכן הרוחני, ובעצם הכשרה של תקופה מסוימת, ואז אדם יוכל בעצם להקים לעצמו איזה מערכת, בנם גם בקריאת ספר, יוכל להקים איזה מערכת של שיעורים במודיעין עילית, ליצור שם, לעשות את הקירוב, ומי יודע, אולי יאללה גם כן לחבר לישיבה. זה גם כן אחד מהמטרות של הכנס. בסוף הכנס הזה אנחנו נעשה שני פאנלים, בעזרת השם יהיה פאנל אחד עם הרב בן פורת, שאלות ותשובות, בנושאים שונים, אמונה, ביטחון, ויהיה פאנל נוסף עם הרב הנפר, הרב נאור,
הרב קושניר, שבעצם מדבר על, ועוד רבנים, שדבר בעצם על הבית היהודי ולאתגרי החיים, בעצם הניסיונות שלנו בתור בעלי תשובה. כל אחד בעצם נמצא בנקודה שלו ומתמודד עם הניסיונות שלו, איכשהו להציף את הנושאים ולראות אנשים עם ניסיון, כמו הרב אלפר, שהוא 25-30 שנה מלווה בעלי תשובה, בעצמו בעל תשובה ותיק, שהוא יוכל לתת את הזווית שלו, זווית קריאה של פרספקטיבה אחרת. הגאון מווילנה אומר שבעצם בחזון העצמות היבשות של יחזקאל, העצמות, קודם כל מתחיל להסתדר העצמות מתחילות להסתדר להתחבר אחת לשנייה, ורק אחרי זה הבשר בא ואחרי זה החלקים הפנימיים והלב. אז אומר הגאון מווילנה שבעצם גם בסדר הגאולה, קודם כל מתחיל להסתדר הצורה החיצונית, ורק אחרי זה מתחילה להיכנס הבחינות היותר גבוהות, הנשמה. אז זאת אומרת, רואים עולם תורה בנוי, כן, עולם תורה, אבל הלב, הסירות את לב האבן מקרבכם, הלב בשר, זה דבר שמגיע עם הזמן. והמכתב אליהו בעצם מביא שהכוח של התשובה, של עולם התשובה, זה להביא את הלב בשר. זה אולי החלק שלנו בתור בעלי תשובה, להביא את ההתחדשות של האמונה, מאיפה הנקודה שכל אחד בא, והנקודה שכל אחד יצא, ולהביא את האמונה, להביא את הלב בשר, גם להכניס אותו לעולם התורה, וגם עם הפנים החוצה כלפי אחינו שהם רחוקים עדיין. אני רוצה באמת להודות לכל המארגנים, אם זה הרב תומר אוחנה, הרב סגלוביץ', הרב מיכאל שביט, שאני לא אשכח פה את הרב חנן לדרמן שקפץ פה על זה והרים פה את הערב ועושה עבודה מצוינת, שאני לא אשכח פה עוד אנשים, את הרב שמואל בן משה, שהוא בעצם המושך בחוטים מאחורי הקלעים של כל הדברים, יושב ראש העמותה. אנשים לא יודעים מה החלק שלו, אבל הרבה מאחורי הקלעים הוא דואג, וגם דואג לפעמים להביא את הוויסקי. לא משנה. לא משנה, פעם אחרת. שיהיה לנו עוד כינוס, הכינוס הבא בלי נדר. רב שמואל, הכינוס הבא. כל אחד, היו פה הרבה מארגנים, הרב וינר, והרב שילו, והרב אליהו מוריאל שמצלם, ורב שמואל לידלמן שמסריט כאן את זה לכל הלשון, זה מסרט לכל הלשון בשידור חי, הרב שפר, הרב ז'ינו, אם שכחתי מישהו אז אני מצטער, ואני מאחל לעצמנו בעזרת השם שאנחנו נעשה עוד כנסים ונתאחד, כי יש לנו הרבה מיליון משותף והרבה, בוא נגיד, כינוס לצדיקים טוב להם וטוב לעולם. אז אני אומר שהכינוס של הבוגרים של השראה, של המטען שלנו המיוחד, יכול להביא טוב לעם ישראל בנקודות המיוחדות שלנו, שיש לנו את התרומה שלנו. ועוד פעם, אני רוצה לסיים בתודה לכל רבני ישיבה, בפרט לרב בן פורת, שבוא נגיד, להגיד תודה, בוא נגיד, הזמן והמקום צר מלהכיל, באמת צר מלהכיל, לגדור את זה במילים, אבל אני מקווה שהערב הזה הוא התחלה של הכרת הטוב שלי, אני מקווה שאני שופר, שכל דובר פה בעצם, המטרה שכל דובר הוא יהיה שופר של כולם, לעשות את הכרת הטוב לרב ולישיבה. אבל אנחנו גם נשמח. אגב, מותר לחייך, תדעו לכם, זה אני מותר. אני קיבלתי אישור, בסדר, ושמחת גביינים. טוב, אנחנו מתגלגלים, יש הרבה סיפורים, יש פה ככה, אתה יודע, הרבה אנשים שרוצים להגיד כמה מילים חמות. יש לנו גם הפלאות נעימות שם שמחכות. אני רוצה, אולי לא זכיתי, אבל להכיר ולהזמין לבמה את הרב אהרון רזילוב, שהרב דיבר עליו, אני מבין, שליטה. הרב לא נמצא פה, עוד לא הגיע. טוב, אז אנחנו פה מוכנים לכל דבר. אז הרב תומר אוחנה נמצא פה, מוץ, בבית הוראה שערי הלכה ומשפט, וראש חבורה בכולל עוז לעמו, בין המארגנים, 13 שנה לישיבה, נכון? ותפקיד, הכל בסדר סך הכל, על הרגליים, חושב, בוא נשמע. באיזשהו שלב עזבתי כבר את העט, אמרתי אני הכי מה לכתוב, אבל עכשיו הבנתי גם למה עזבתי את העט, כזה מעמד, של כזאת כמות של אנשים,
אמרתי, אני מדבר מהלב, מה שיצא יצא, ובאמת, התיישבתי פה, ופתאום חשבתי על זה, כמו שהוא אמר, אני חוגג במצווה. היום בדיוק לפני 13 שנה, לא בדיוק היום, כאילו ביום, אבל לפני 13 שנה, לא משנה, אני לא אספר איך הגעתי לפה לישיבה, איך התגלגלתי לפה, זה לא עכשיו חיים שכאלה, אבל הייתי שנה שלמה שהייתי בשנה האחרונה שלי בצבא, לא הייתי בבית. יש מקים, מי שלא, לא משנה. ופה בית הערכה, אני זוכר שהיה פעם אחת, באותה תקופה שבאמת הייתי מותג לגמרי, היה פה אירוע של הרב. ואני זוכר ששמואל בן משה היה פה אירוע כזה בשבת, ואז ניסו לעשות התרמות. ואז אמרתי לשמואל, תן לי רגע, הוא התחיל, לא זוכר מה רצו, להחזיק אברך, $500, לא זוכר את המספרים. ואז בדיוק אמרתי לשמואל, תן לי רגע את המיקרופון. לקחתי את המיקרופון וסיפרתי להם באיזה סיטואציה אני נמצא. ברוך השם שהאצבעות התחילו לקום, עוד $500, עוד $500, עוד $500. ככה זה היה, וזה עכשיו בדיוק באמת לא חשבתי לסבר את זה, פתאום עכשיו נכנסתי לבית ההלכה. נזכרתי על זה שכבר 13 שנה, אני חוגג במצווה פה בישיבה. וברוך השם, שאני זוכר באמת עדיין ב-13 שנה האלה, כל פעם זה עוד, פעם הייתי 8 שעות, אחרי זה 4 שעות, אחרי זה רק שעתיים, אבל היה לי מחובר בלב ונפש, קודם כל למורנו ורבנו לראש הישיבה. אני לא עוזב את הישיבה הזאת, איפה שאני לא הולך, מתקדם, מתרחק, אבל רגע אני משאיר תמיד בישיבה. נזכרתי גם, עוד דבר, אני מדבר ספונטנית, אין לי הדף נעלם. הכינוס לצדיקים טוב להם וטוב לעולם. אני זוכר וורד של הרב לייזר. מי שזוכר היה ביום שישי, היה וורד של הרב, היה שיעור פרשת שבוע עם הרב לייזר. למה לא הזמינו משפחות מארחות? אז שאלו את המורים, הוא נסגר כך. אז הרב לייזר היה מוסר שיעור בימי שישי, ואני זוכר שהוא שאל פעם, מה קרה שבדור הזה פתאום כזאת התקדמות? כל הנושא הזה, רכבים, בתים, מטוסים, מה קרה? אנחנו חיים בעולם הזה כבר 3,000 שנה, מאז מתן תורה, 5,700 שנה העולם קיים. מה קרה פתאום עכשיו? ב-50-60 שנה האחרונות, עד לפני 100 שנה, לא יודע מה היה, היו מקררים, לא היו מקררים, אמא שלי תמיד פגעת עם אבא שלי, אם במרוקו היה מקרר. זה ויכוח קבוע ביניהם. איפה במרוקו לא היה לכם מקררים לפני 60 שנה? אבל פתאום היום אנחנו חיים בכזה הבדל, איזה עולם, איזה מציאות. חשבתי, ביום כיפור האחרון חשבתי, אנחנו מוצאי יום כיפור מחכים, יש לנו מקרר, מה אם היינו אוכלים מוצאי יום כיפור? אז אני נזכרתי, כתוב בשולחן ערוך, שהיום מפצחים אגוזים ממנחה ולמעלה, כדי שיהיה למה לאכול מוצאי כיפור, הם מפצחים אגוזים. אם הוא היה רוצה לאכול בשר, אז עכשיו לשחוט. העולם השתנה כל כך. והרב לייזר אמר משהו מאוד נכון. אז היה, זה היה ממש בפרשיות הראשונות של בראשית. הוא דיבר על מגדל בבל. ויהי כל העם שפה אחת. שכל העם הוא שפה אחת, אז מגיעים לדברים גבוהים. הם, רחמנא ליצלן, הגיעו למרידה בבורא עולם. כשהיא עם שפה אחת, ומה הוא עשה? בלל את כל האומות, בלל את שפתם. הוא אמר, ככה היום, כל הגלובליזציה, מה שקורה בעולם, כל האינטרנט, העולם הפך להיות, זה כולם מכירים את המושג הזה, לכפר קטן. וכשיש כפר קטן, אז אחד עם נקודת מידע מפה, ועוד אחד עם נקודת מידע מפה, כולם מתקבצים, אז זה משלימים אחד את השני, כך הוא הסביר, שבגלל זה בדור האחרון הזה, עכשיו מה שקורה עכשיו זה בגלל הגלובליזציה הזאת, שכל העולם הפך להיות כזה, כמו איזה כפר קטן, זה להבדיל, זה בתרומה. אני חושב שפה בקדושה, שיש פה כל כך, ואני אגיד לכם קצת מספרים, אני הייתי, אהרון שם אותי אחראי על כל התקשורת, ליצור קשר עם האנשים, כולם חושבים שאני התקשרתי אליהם. יש לאהרון איזו מערכת, שהוא שם את המספר שלי, זהו, אז ביום כבר הייתי רגיל, יש לי כבר אמרתי, איך היא כבר יכולה לענות? לא חיפשתי אותך, הייתה איזו מערכת שזה, ושמרו את זה על החשבון המספר שלי. יש משהו כמו רלוונטי, איזה משהו מעל 240 בוגרים, ברוך השם, הכנו כיסאות ל-130. ואני ברוך השם רואה שכל הזמן מוסיפים כיסאות, כן יבוא בלי עין הרע. זה אומר שהניצוץ בלב של כולנו להתאחד באמת היה קיים. לא היה צריך לשכנע הרבה אנשים. אמרתי להם שישבנו לארגן את הכנס, כמה שלא יהיה, מה יהיה ככה, יהיה ככה. את חנן נלחצתי אומנם, אבל מה שלא יהיה בעזרת השם, הכינוס הזה, כולם רוצים בלב את האחדות הזאת. ואני אומר שכמו שבתומה אפשר, כמו שרואים את האחדות שלהם, את הגלובליזציה הזאת, לאן הם מגיעים, פה בקדושה, סיפור קטן, אני נוסע לבסיס נבטים. הרב שלח אותי למסור שם שיעור פעם בשבוע. הייתי כבר 3 פעמים שם. דיברתי עם אחד הבוגרים, הרב שי כהן, ואני שואל אותו, נו, מה אתה עושה? מה עשיך? וזה התחלנו להתגלגל מפה לשם. מסתבר שגם הוא מוסר לנבטים. טוב, נבטים זה בסיס מאוד גדול. מסתבר שהוא כבר 2 מוסר שם שיעור. אז מגיע מישהו מאשראי איש, כשאנחנו לא יודעים שיש עוד איזה בוגר של אשראי שכבר נמצא שם 2 ומוסר שם שיעורים. אז תראו כמה אנשים, כמה אפשר, כשיש כזה כוח גדול של אנשים, וכזה שיתופיות של מידע. באמת הכל באמת זה, אילו פינו מזה שירה קיים להודות, באמת לראש הישיבה, שכל אחד, כמה שהתקדמנו בישיבה, כמה שכל אחד יתקדם, אחד הגיע לכל אחד איפה שהוא הגיע.
אני אספר לכם על סיפור קטן שהיה פה בערב כיפור. ישבתי בישיבה, זה היה סעודת צהריים, הדגים של נויבר, כולם מכירים את הטעם של הדגים האלה. אז הגישו כל פעם את הדגים האלה. אז ישבתי ככה, פתאום הגיע איזה בחור. אני יושב עם עידן ברמי, יושב אוכל איתו, הגיע בחור. הוא אומר לי, עידן, יש לך חוט? הוא אומר לו, למה אתה צריך חוט? הוא אומר לו, אני לא יכול לשים חגורה ביום כיפור. אז תביא לי חוט, שאין לי מה לשים במקום חגורה. אמרתי לו, שמע, רבנו, אין איסור ללבוש אור בראש השנה ביום כיפור, יש איסור מנהלים שלו. לא הקשיב. לא, הוא רוצה חוט. לא יודע, מה בסוף נגמר עם החוט הזה, כן או לא, קיבל אותו או לא, אני לא יודע. הוא חשב לשים חוט. אמרתי, כולנו התחלנו עם החוט הזה. כל אחד התחיל באיזושהי נקודה, כולנו התחלנו שחשבנו שצריך גם... אני גם חשבתי, אני אגיד לכם את האמת. פעם חשבתי שביום כיפור אסור לראש חגורה שלו. כולנו התחלנו בנקודה הזאת. והצעדים הראשונים שלנו, היו פה בישיבה. בהתחלה הזאת, כל אחד קיבל את האידיאל, כל אחד קיבל מראש הישיבה, מכל הרבנים האלה, באמת ראינו שכל הרבנים שהגיעו, כל אחד נתן בו. זה טמון בתוכנו. האידיאל הזה, השאיפות האמיתיות האלה, שבאמת ממוסרי התורה, שבאמת מלמד שלא שינה, מה שראו אצל רבותיהם, ממשיכים אצלנו. וזה באמת הדרך של ראש הישיבה באמת להנחיל. מה שהיה לנו ככה אנחנו נמשיך לעשות. ובכולנו טמון הנקודה הזאת. אני בטוח שכל אחד איפה שהוא נמצא, יש בידו, נטמן בתוכו הגרעין הזה. וכמה שאנחנו לא נתקדם, יש בהתחלה הזאת, בצעדים הראשונים האלה, שהפכנו מכאלה שרוצים ללבוש חוט ביום כיפור. לאנשים שבאמת, כבר כולם בחליפה, כולם בחתונה כבר הגיעו עם חליפות, וכן על זה הדרך. הנקודה הזאת, אני אספר לו דבר אחרון, וזה אני אסיים. הייתי קשור לרב שמאי גרוס. הרב שמאי גרוס זה הרב של מחזיקי הדת, שו"ת שבט הקהילתי. הייתי איתו בקשר מסוים. אז פעם אחת ראיתי בשו"ת שלו שהוא שואל שמה, האם מותר לספר על מישהו שהוא בעל תשובה? ככה הוא שואל, שאלה. הוא כותב שמה שאסור. למה הוא אומר? אף על פי שזה מעלה גדולה, ואף על פי שהדבר הזה הוא באמת לעילה ולעילה, ביניהם של אדם, כמו שהחנן באמת תיאר את זה, באמת דברים נפלאים, כולנו שכחנו את זה, אבל זה באמת היה ככה. הוא כותב שאסור, הוא אומר, כי אף על פי שאנחנו יודעים את המעלה של הדבר, אבל סוף סוף איננו רואות שיש בעיה עם החינוך ילדים. שכשאתה אומר מישהו שהוא בעל תשובה, אז אותו יחבקו, אבל, איך אומרים, מחבק אותו, אבל הוא לוקח צעד אחורה. ככה שאלתי אותו. אז הלכתי, ראיתי את השאלה הזאת, שאלתי אותו, אמרתי לו, באמת ככה הרב אוחז? הוא אמר לי, מציאס. מה אתה שואל אותי? מגנאי, יש בזה כלום, מה אפשר לעשות? במציאות נגרם מזה גנאי, מה אפשר לעשות? אז נקודה אחת, אמרו שככה הרב ביקש, ידברו כל אחד איזו תובנה שיש לו לעולם. אני חושב שגם, שאלו את הרב אוירבך, מתי בן אדם הוא בעל תשובה? ומתי נשאר, בן אדם 20 שנה בתשובה, הוא בעל תשובה? כנראה שכן, זה סוג של מנטליות. בן אדם שהתחיל, כמו שבן אדם עלה ממרוקו לפני 50 שנה, אבל עדיין קוראים מרוקאי, בן אדם שעלה מרוסיה, אבל עדיין רוסי. יש סוג של מנטליות. כל אחד בתוכנו, יש לנו משהו משפחה שלנו, זה בעל תשובה. אבל משהו אחד, ישבתי במוצאי שבת עם כמה אנשים שמבינים בתחום הזה, כחלק מהנושא של הפאנל. באמת דבר אחד. אחד אמר שם משפט מאוד נכון. כל אחד מאיתנו, כמה שאנחנו אומרים בחברה החרדית, אבל אם יושיבו אותנו עכשיו עם איזה 4-5 חילונים, כמו שהגמרא ביבמות אומרת, שמבינים ברמיזות וקריצות. אוטומטית אתה מבין את הניואנסים הקטנים, ההוא רוצה כבוד, ההוא עושה ככה, ההוא עכשיו ככה, ההוא זה. אנחנו עדיין, אפילו אחרי 20 ו-30 ו-40 שנה, עדיין אנחנו מבינים ברמיזות וקריצות, שכשיושיבו אותנו עם אנשים שהם לצערנו חילונים, אנחנו מאוד נבין את הניואנסים הקטנים שלהם. מאוד קשה לנו עד היום להבין את הניואנסים של החרדים, של העולם התורה. מאוד קשה. אתה מנסה כל הזמן להציג, אלה שרוצים לדבר עם קמץ, אז רגע, זה קמץ עכשיו, אתה לא יודע. וכל הזמן אתה מנסה איכשהו להתערות. לנו זו עבודה מאוד קשה. אבל משהו אחד זה בטוח. הילדים שלנו כבר לא בעלי תשובה. הילדים שלנו התחילו מאפס. הילדים שלנו, הם כבר יכולים להמשיך, והם לא צריכים לדעת את זה. אני לא מדבר עכשיו, כן נסע במועד, לא נסע במועד. הם כבר נולדו לתוך עולם של תורה. בגלל זה הרב וק פה, רבי גולן באמת, דיברתי עם רבי גולן, אברהם גולן, הוא סיפר לי שהוא ניסה להכניס לחדר את הילדים שלו, לא שהוא עשה כאלה מאמצים, שבסוף כל החייטרים הסכימו. רואים שם את כל הזה, ויש, אז דיברתי איתו, שאלתי אותו, אולי ככה אתה דוחף, ככה צריך לזה. הוא סיפר לי כל מיני סיפורים, אני לא רוצה להעריך, רציתי לספר, אבל אני כבר אוהב את הסיפור הזה, אבל משהו אחד שהוא אמר לי, הרב וק, שהוא פה רב פה בשכונה של בית וגן, חבר'ה של השואל שלו בעלי תשובה. אנשים שחזרו בתשובה, וזהו, בני תורה לכל דבר. אז אמרתי, בינינו אנחנו יודעים שהשם משפחה שלנו בעל תשובה תמיד יישאר, אבל את הילדים שלנו אפשר להכניס לעולם של תורה. ובאמת אני רוצה, במילים האלה לסיים, פתחתי בתודה לכבוד האכסניה, ולסיים בתודה לכבוד האכסניה, שבאמת הקדוש ברוך הוא יריק אמר בטור שאותם הנעימים, ירבה כבודו בתלמידים, ימשיך ככה להפיץ תורה בעם ישראל. אתם רואים, הרב עומד ומדבר, ועוד
לאלף טועים בינה, עוד יהודי, כל אחד במקום שהוא נמצא ללמד, עוד יהודי, לקרב עוד יהודים לאביב של השעה, כמה שזה קשה בטוב הזה. ולא נשכח להודות באמת לכל הרבנים שפה יושבים, כל אחד מאיתנו, אחד יש לו קשר עם כל אחד ואחד מהרבנים האלה, שבאמת עשו יומם ולילה, כולנו עכשיו מגדלים ילדים, כולנו רואים מזון של בית, ותמיד בטלפון אתה מדבר איתו והוא עוזר לך והכל, ועכשיו אתה יודע כמה זה, כמה קשה להתפנות בשיחת טלפון, לשבת שעה עם איזה מישהו שצריך עזרה. כל אחד ואחד מהרבנים פה מגיע להם את כל ההכרת הטוב הזאת. ואחרון באמת אהרון רימר, שהוא באמת הרים, אני קיבלתי את הכפפה הזאת להרים את הכנס בוגרים לפני 3 חודשים, לא הצלחתי להחזיק מעמד. אהרון קיבל את זה ונתן את כל המשרד שלו, ואת חיים סיגנובי, ואותי, ואת כל מה שהוא נקב וכל השמות האלה, שגם לזה, בזכות זה יעמוד באמת לזכות הכינוס הצדיקים הזה, שכל זה היה בכלל בעולם. כמו שהתחלתי, שבזה באמת נסיים, שמהדברים האלה באמת יצא רק טוב, שנמשיך לעשות את הפגישות האלה. עכשיו זה ככה מפגש של חיבוקים ונשיקות והכל, שהחיבור הזה ימשיך הלאה, כל אחד יכול לתת איזה גוון מסוים, כל אחד יכול לקבל מידע, כל אחד יכול לעזור לשני פה. כינוס לצדיקים טוב להם וטוב לעולם, מועדים לשמחה. ביקשו למסור שמי שעדיין לא הספיק את המנחה, אז מתארגנת שם קבוצה לתפילה, אז מי שפספס, לא הספיק, אז מתארגנת קבוצה. לפני שאני אזמין אדם רב מיוחד ביותר, בשבילי זה התרגשות גדולה, אז אני רוצה, הרב שבדרון כותב, אנחנו פה זורמים, קוראים לזה, שיהודי פוגש יהודי, לומדים את זה, כשכאן רצח את הבל, הוא לא ידע מאיפה הנשמה יוצאת, הוא דקר בכל החלקים בגוף. אז בעלי מוסר אומרים, כשאתה פוגש יהודי, תדקור בכל מקום. חס ושלום פיזי, תדקור, תעורר, דבר איתו, דבר איתו, דבר איתו, דבר איתו, דבר איתו, תדקור בכל מקום. קין לא ידע איפה זה פוגע בנשמה שם, מה פוגע בנשמה? דבר איתו על הטולה, דבר איתו כדורגל, דבר איתו מה שאתה רוצה, מחשבים, עולם, קוסמוס, דבר איתו, תדקור בכל מקום. אני רוצה לנסות לדקור טיפה במחילה את הרבנים. מה זה בעל תשובה? לתת אולי כוח, השם ירחם עליי עליו. בית חולים, הם עובדים קשה, שחיקה יש, כמה שהם מלאכים, שחיקה יש לכל אחד, הרואי תאי. כמה שהם מלאכים, יש שחיקה לכל אחד. אתם יודעים את המלאכה שלכם, אבל אנחנו באנו גם לתת כוח. בית חולים לידה. לאוויר העולם יוצאים תאומים. ילד אחד יוצא, הכל ברוך השם חלק, מצוין ברוך השם. הילד השני, חבל הטבור, מסתובב סביב הצוואר, פגיעה, חמצן לא מגיע למוח, פגיעה חזקה מאוד בגפיים, פגיעה מוחית. ילד אחרי 3 ימים יוצא ממעייני הישועה. אחיו התאום עדיין מיד בטיפול נמרץ וכל מיני חוטים וזונדות, איך שלא תקראו לזה, משאבות למיניהם. ילד אחד מתחיל לזחול כבר בבית. ילד השני בית חולים. לא יוצא, עדיין בטיפול נמרץ. ילד שני כבר מתחיל ללכת. ילד השני, חביבי, אתה לא זז, אתה בתוך עוד לא קם. ילד אחד, שלום כיתה א', עם התיק מגיע, איזה יופי, שלום כיתה א', חוזר הביתה, אמא מנשקת אותו, אני הולכת לבקר את אחיו התאום בבית חולים. הילד השני, הרגיל, כבר משחק כדורגל למטה בשכונה עם החבר'ה, אפילו יודע להקפיץ. משחק כדורגל, סטנגות, הכל. הילד עוד לא יצא מבית החולים. הילד הראשון, טיול שנתי, יומיים יוצא כבר מהבית. יומיים, הילד השני, בית חולים. מגיעים לגיל בר מצווה. יום אחד, פרופסור איצקוביץ' מתקשר לאמא.
הוא אומר לה, אני מבקש ממך אם לא קשה בטובך. תבואי בבקשה אם לא קשה עם בעלך. מיד אני רוצה שתבואו מיד ברגע זה לבית החולים. האמא בחיים לא קיבלה טלפון לפרופסור איצקוביץ', היא מבינה שזה רציני. הפרופסור מתקשר, לבוא עכשיו, לא, זה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד. תבואי ברגע זה. אוקיי, מיד, לוקחים אותו. היא מתקשרת לבעלה, אומרת לו, בעלה, אני מבקש לך, תקשיב, בעלי היקר, תבוא עכשיו, תעזוב את העבודה. הוא אומר, איך אני אעזוב את העבודה? אני באמצע טלפון, אתה חושב שאתה עכשיו. הוא אומר לו, על מי אתה צועק? זה פרופסור איצקוביץ' אמר לי. אומר לו, אם ככה צועקת, הוא לא רוצה להגיע לשלום בית של הרב בן פורת. הוא הולך לבוס שלו, הוא אומר לו, אני צריך ללכת לעבודה, אני צריך לעזוב את העבודה. הבוס שלו אומר לו, אתה לא יכול, הוא אומר לו, מי אתה תגיד לי לא יכול, פרופסור איצקוביץ'. הוא לא רציני, הבחור הזה, משחרר אותו. הם מגיעים לבית החולים. פרופסור איצקוביץ' מקבל אותם, כמו פרופסור, אומר להם, צהריים טובים, אני מבקש שתשבו בבקשה. אתם יודעים שאני מטפל בילד מגיל 0, ואני רוצה עכשיו ברשותכם משהו קטן, תשבו בבקשה, אמא ואבא. יניב, אתה שומע אותי? יניב זה אח של הילד שרץ, עוד מעט עולה לבר מצווה. אמא ואבא כאן, אז אני רוצה להראות להם את הדבר שבשבילו הזמנתי אותם. הוא ניגש לאיזה וילון פרגוד כזה, יניב שם נמצא, פותח את הווילון, ויניב פעם ראשונה עומד על הרגליים. אמא רואה את זה, הרב בן פורת, אמא רואה את זה, מתחילה לבכות הרב. זה פעם ראשונה שהיא רואה את הבן על הרגליים. פרופסור איצקוביץ' אומר ליניב, יניבי, אללה, תמשיך עד לאמא. אמא פה. ויניב עושה צעדים ראשונים. חזק, חזק, אתה מאבד שיווי משקל ידיים לצדים, לך עם הראש, לך עם הראש, קצת שמאלה, ויניב עושה צעדים, עוד צד, יפה, לאמא, ואמא מתחילה לבכות. מה זה לבכות? דמעות, כנרת, אבא רואה את זה, לא עומד בזה, קשוח, לא עומד בזה. יניב מצד, עוד אחד, שיווי משקל ידיים לצדים, עוד, האמא אמרה את זה, זהו. זה בעלי תשובה. כשדיברו פה לקרב, אני לא ראיתי את עצמי. כשדיברו פה חברים מהישיבה, בוגרים וברון, כשאנחנו מקרבים מישהו, אז יש דמעות בשמיים. לכם יש את הכוח, לכם יש את היכולות. קדוש ברוך הוא בחר בכם כשליחים, ברוך השם. אנחנו באנו רק לתת כוח. אנחנו זוכרים את הצעדים, זוכרים את הבואי בקרית, זוכרים את הוויתורים. אני אומר לאנשים, בשבילי לשמור שבת, זה לא סתם איזה קיגל. זה לוותר על אולמות מפוצצים. מה זה שבת? אנחנו שמנו את הארנקים שלנו כדי לשמור שבת. אנחנו שמנו ארנקים כדי לשמור שבת, סגרנו עסקים כדי לשמור שבת. איפה גאוות יחידה? איפה שמחה? איזה דמעות? יש אח אחד שהוא נולד חרדי, הוא רץ, כיתה א', שלום, תיק, הוא רץ, כדורגל, כל צעד שלנו זה הדמעות בשמיים. שלא נשכח את הדמעות האלה, יצא לי לדבר איתו ברדיו, תמיד התרגשתי, תמיד שמעתי. לא בעולם הזה כולם זוכים לקדש שם שמיים ברבים, כמו ידידי, שאני רוצה להזמין אותו, וזו זכות גדולה, לקדש שם שמיים, כי אין מעלה יותר גדולה מקידוש שמיים. זה לא דברים שלי רב דורון שפר. קבלו אותו,
גופייה מספר, כבר לא זוכר, אבל זה היה בצהוב. הרב, דוקטור אשר, הם קבלו אותו, מחיאות כפיים. משפחת אשרי שיקרה. אז אני ברשותכם ככה סיפור קצר אישי על איך הגעתי עד לפחות ככה להיות חלק במשפחה היקרה הזאת. לפני קרוב ל9 שנים אני ככה התגוררתי לא רחוק פה בעין כרם. אחרי ככה שנה של חיפושים וטלטולים ובלבולים ושקיתי מחוכמות הגויים בהודו, בדרום אמריקה. והבחור שהזכרנו ממנו את הדירה גורר פה באשרי, בבית וגן, משה עדות, יהודי יקר. הוא ראה שאני ככה מתחיל להתעניין ולהתקרב לשורשים, לעולם התורה, ככה מתחיל ללכת לבית כנסת, איתו מהתפילות, בשיעורי תורה. הוא אומר לי, תראה, אני חייב שתבוא איתי להכיר רב יקר, רב מאוד מאוד מיוחד. מלמד פה ימי שני בישיבה באשר האיש. אמרתי לו בשמחה רבה, ככה הדבר פרח ממני, אבל בוקר אחד מופיע משה ודורון, הולכים, לאן, מה, לשיעור, טוב. מתארגנים, מגיעים, איכשהו הגענו ככה ממש לקראת הסוף, ואחרי השיעור הרב התיישב לו ככה במקומו, הוא אומר לי, בוא, אני רוצה שתכיר את הרב. ואני מתיישב ככה מול הרב, והרב ככה שואל ככה לשמי, וככה שאני אספר לו בקצרה על סיפור חיי, וגלגלתי על כדורסל, והתורות והחוכמות, ואז בהודו, ואז הוא אומר לי, כן, זה חומש אתה מכיר? אמרתי לו, סליחה, חומש, כן, אמרתי, למדנו את התורה, תנ"ך, בבית ספר. הוא אומר לי, רש"י, מי, סליחה? רש"י, לא מכיר. אז הוא אומר לי, אז אני ככה, אז הוא אומר, אולי ככה לפני כל החוכמות הגויים, ותבוא איתם ככה מהמקורות, תתקרב לתורה. אז אני זרקתי לו ככה משפט שלא פעם זרקתי כשרציתי לברוח ככה ולתת לגיטימציה למעשים שלי. אמרתי, כן הרב, אבל הכל אחד, כל הנחלים זורמים מעל, ואין עוד מלבדו. אז הרב ככה מסתכל לי עמוק לעיניים במבט החודר שלו, אומר לי, כן, כל אחד, אבל אתה לא באמת יודע את זה. ויש מושג בעולם הספורט, האגרוף, כן, יש נוקאוט, מקבלים נוקאוט, פיזית, אז יש גם נוקאוט מנטלי. אני קיבלתי ככה נוקאוט, ואני זוכר ככה בשבריר של כמה שניות שעברו, שככה ראיתי פער גדול בין הדיבורים, הגבוהים, על אחדות ועל אחד, לבין המעשים. והתמונה הבאה שאני זוכר, זה את הרב לוקח לי את היד, פותח דלת אחת, נכנס לדלת השנייה, לחדר של הרב נאור, ושלום כיתה א', חומש, ככה אני מתיישב ללמוד חבורה של 5-6 תלמידים. וזה היה הצעד הראשון שלי, זכות גדולה שנמשכה, לא זכיתי להיות אברך מן המניין, אבל חצי שנה אולי יותר זכיתי לבוא בבקרים ואחרי הצהריים להתחזק, ואומנם ביקור אולי קצר יחסית, אבל שהשימו מאוד חזק, נכנס עמוק ללב, יסודות שקיבלתי מהרב ומהרבנים העיקריים מהישיבה, חבוקים ומלווים אותי עד היום, יסודות של מידות של זריזות, של סדר, של לימוד, ואולי גם ניחוח מיוחד מאוד של הרב שעד היום, כן, בצמתים, בביקורים, תמיד הבית פתוח, תמיד הישיבה פתוחה, החדר, הלב פתוח, בלי לשאול, בלי תנאים, ככה משהו, מה שנקרא מעל הטבע. ועוד דבר שמאוד היה מיוחד במפגש שלי עם הרב, שכמו הרבה אנשים גדולים ומיוחדים, היכולת שלו להכיל את השונה, לאפשר באמת לכל אחד למצוא את הניחוח המיוחד שלו בעבודת השם. אמר לי פעם מישהו שהוא שמע ככה שהתחלתי את הצעדים הראשונים שלי בישיבת אשרי, שאומר, זו הישיבה הליטאית הכי חסידית שאני מכיר. ובאמת משהו שלם,
כן, התייחסות, אני זוכר שגם הרב לא פעם אמר לי, כן, על הלבושים שלא חייבים לעבוד את השם עם לבוש אחד ועם בניחוח, היה לא פעם שיחות על הנושאים של הגוף והבריאות, דברים שלאו דווקא הכרתי בכל מקום, בכל ישיבה שבהמשך למדתי. וזה המקום שמאחד ושמחבר בין הגוונים השונים, עם ישראל, 12 השבטים השונים. יסוד שבאמת כל הגדולים, והרב דיבר על הצורך והרצון והאחדות וקירוב, שאומרים כל גדולי הדור שזה עיקר העבודה אולי של הדור שלנו, לאחד ולחבר, הקדוש ברוך הוא אומר, כן, כלום חסרתי, לא חסרתי כלום, רק תהיו מכבדים זה את זה, יראים זה את זה, כמו אבא שרוצה לראות את הילדים שלו ביחד. ואולי בנושא הזה, אולי לא במקרה, הישיבה נקראת אשרי האיש, כן, דוד המלך, מלך ישראל, שהגיע מחברון וחיבר את עם ישראל לאחדות, ליסוד הכל כך יקר וחשוב הזה, שכל כך נצרך בימים אלה ובכלל, ובכל החזיתות ובכל המחוזות. אז דבר אחרון ככה, על הנושא הזה של אחדות, שמחבר את זה גם עם דוד המלך, יש שבועות ככה שאני חוזר ושונה ומשתדל לחזק ולהתחזק איתו. שדוד אומר בתהילים, הנה מה טוב ומנה עם שבט אחים גם יחד. ושמעתי הסבר לפירוש שעולה קושייה ושאלה, למה גם? הנה מה טוב ומנה עם שבט אחים יחד, ואיפה נכנס הגם? אז גם מסבירים שיחד, בראשי תיבות יש חילוקי דעות, כן? אנחנו יחד גם עם החילוקי דעות, ומסתכלים, אז אין משפחה, בעל ואישה שאין חילוקי דעות, ואין ישיבה בלי חילוקי דעות, ואין קהילה בלי חילוקי דעות, ואין עם בלי חילוקי דעות. אבל אנחנו נשארים יחד, החילוקי דעות בשורש שלהם זה דבר חשוב, שעוזר לנו לגדול ולברר, כמו שאומרים, תלמידי חכמים, שכמו שני סכינים, חרבות, משחיזים אחד את השני דרך הקושיות וגדלים ולא נופלים למקום הנמוך. אז לזכור את זה, כן? יש את השונה ויש את החילוקים, אבל אנחנו תמיד היינו יחד, תמיד נהיה יחד, שנזכה להגדיל הרב, הרבנים, הישיבה, משפחת אשרי האיש, מאשר נלך להגדיל תורה, מצוות ומעשים טובים. תודה רבה. בוא נשאיר. הנה טוב ומנעים, שבט אחים גם יחד. הנה טוב ומנעים, שבט אחים גם יחד. שלום לך הרב. תודה רבה לרב דורון שפר. שבט אחים גם יחד. אני רוצה דווקא להזמין עכשיו מהשולחן של הנכבדים, הרבנים, את יושב ראש העמותה של אשרי האיש, הרב שמואל בן משה שליטה, מושך בחוטים, המנוע מאחורי הרבה מאוד פרויקטים מיוחדים, גם הפרויקט שלנו, אז בבקשה, בכבוד, מחיאות כפיים. אנחנו עוד מעט לקראת סיום החלק הזה, ואחרי זה נעבור לחלק אחר, יהיה גם הפסקה של סעודה וארוחה, בינתיים הרב יעלה. יהיה לנו עוד דובר אחרון, ואחרי זה אנחנו נצא להפסקה. הגעתי לא שמח, ואני הולך אחרי הרב, איפה שהרב הולך אני אחריו. ואני יודע, יש בוגרים, שנתו של בוגרים. אני שייך לכל השנתונים. לראות את הבוגרים, את שבאים, עכשיו מתחתן, אחרי זה ילד, לא עוד ילד. זה כל כך מרדים, זה כל כך משמח, ממש. ממש, כל כך גורם לך נחת רוח. אנחנו נמצאים עכשיו בסוכות. יש שאלה, האם הסוכות זה זכר הסוכות של עם ישראל שיצאו ממצרים, או זכר לפני הכבוד? אם זה זכר הסוכות שיצאו ממצרים, אז למה זה לא בתשרי? למה זה לא בניסן? זה לא בניסן.
בניסן, לא בתשרי. אז טוב אומרים, בגלל שבניסן זה ברור שאדם יוצא לסוכה, ובתשרי זה ניכר שהוא עושה את זה לשם המצווה. ענני הכבוד, יש דעה של ענני הכבוד, שמסביר את האבות מווילנה ואומר שבעקבות חטא העגל, ענני הכבוד נהרגו, ולאחר חטא העגל, שמשה רבנו חזר ביום כיפור, בי"א הוא הזמין בצלאל להקים את המשכן, בי"ב וי"ג נאספו את הזהב, את הכסף ואת כל החומרים, בי"ד כולם התאספו להביא את זה, ובט"ו התחילו לעבוד, ואז חזרו ענני הכבוד. נשאלת השאלה, היו 3 ניסים לאבותינו במדבר. היה המן בזכות משה, והיה המים בעירה של מרים בזכות מרים, והיו ענני הכבוד בזכות אהרון. למה יש לנו חג דווקא על ענני הכבוד ולא על המן ולא על המים? למה דווקא ענני הכבוד? זה זכר ליציאת מצרים. אז אומרים, המים והמן הם דברים שאדם צריך אותם. ענני הכבוד זה דבר מיוחד שיצאו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה ניכר שהעניין של יציאת מצרים לא יהיה פעם אחת בשנה בניסן בלבד בפסח, אלא יהיה פעמיים בשנה. אז עשה לנו חג נוסף בסוכות, בדיוק 6 חודשים לאחר מכן, כדי שכולנו נזכור את הניסים של מצרים, את יציאת מצרים. זה למעשה אחד ההסברים למה עשו את סוכות בתשרי, לפי הדעה של זכר הסוכות. בפרשת האזינו, יש לנו פסוק שאומר, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאר אביך ביגדך, הזכרך ויאמרו. רש"י אומר, הזכרך מה זה חכמים? אנחנו כולנו הגענו לישיבת השרי האיש. אני התחלתי פה לשמח, אבל כולנו הגענו לישיבת השרי האיש. הזכרך זה הרב, זה ראש ישיבה. כולנו עברנו את כל העיתות הזה של ראש הישיבה. אני נמצא בקשר עם הרב כבר מעל 20 שנה. כל אלה שלא עושים את זה, ולא יודעים שהם מפסידים. ממש. את האפשרות להתייעץ, את האפשרות לדבר, את האפשרות לשאול, את האפשרות לקבל חיזוק. כל הדברים האלה הם הכרחיים. אם אדם מתמודד עם בעיות והוא לא בא לשאול, אז איך הוא ידע? שהעץ קטן אפשר לייצר, והגזע עקום אפשר ליישר את הגזע. אבל אם העץ גדל והגזע חזק, אי אפשר ליישר אותו. אם יש לך בעיה עם הילד, ואתה לא בא שואל את מה לעשות, קורא לך ויגיד לך. הזקנים שיגידו לך. אם אתה לא בא לשאול, אז לא תדע. ובגיל מסוים כבר אתה לא יכול לשנות. העץ עבה, הגזע כזה, הגזע חזק. כשהילד מגיע לגיל מסוים, אתה כבר לא יכול לשנות אותו, אתה לא יכול לעזור. כמה מהבוגרים באים לרב אחרי 10 שנים שלא ראו אותו, הרב, יש לי בעיה עם הילד. אבל עכשיו הרבה פעמים אי אפשר לעשות כלום. יש לי בעיה עם הילד, לפני להכניס לו לישיבה, אני לא יודע מה לעשות, הוא לא מסתדר פה, הוא לא מסתדר פה, יש בעיה פה. למה לא באת קודם? למה לא באת קודם? תבוא לשאול, תבוא לדבר. אני יודע שחלק גרים בבני ברק, חלק גרים בצפון, בדרום, בכל המקומות, אבל כאן טלפון, יש טלפון, אפשר לנסוע, אפשר לבוא, אפשר... חבל, אנחנו מפסידים. אנחנו מפסידים, זה בנפשנו. זה ממש בנפשנו. כתוב, רבו שלימדו חוכמה מביאו לעולם הבא. למה מציע? מביאו לעולם הבא. למה לא? מי רוצה לוותר לעולם הבא? לא באמת. אני אביא לכם משהו זה נכתב מאליהו.
כתוב בזוהר הקדוש, אנא תרי יומין, זה לגבי ראש השנה. עכשיו עברנו את הימים הנוראים בראש השנה. לגבי ראש השנה, שאנחנו עדיין בשולב של ראש השנה. לא הגענו לסוף, בשוליים של ראש השנה. אנא, אלא, משפט עמי ישראל דבר ביומו. יום ביומו מה יום? אלא אנא תרי יומין בראש השנה. מה יתראה? תרי יומין. וכי דיונו תרי בית דינה דמתחברם כחד הדינה, אלא דיו קשיא בדינה, תתה דיו גרפיה בתחברה ויצחק. אומר הזוהר, למה יש 2 ימים של ראש שנה? יום ראשון ויום שני. כיוון שהם 2 בתי דין שמתחברים כאחד. כל יום זה דין, כל יום זה דין אחר. וזה אחד, ושתיהם דין אחד. דין עליון שהוא קשה. דיו קשיא. עם דין תחתון שהוא רפה, ושתיהם נמצאים. יש לנו 2 אופני השגחה, השגחה פרטית והשגחה כללית. יש השגחה פרטית שהיא השגחה על הצדיק. השגחה שבודקת כל דבר, כל פרט, מה בן אדם עשה, מה הוא לא עושה, מה הוא מקיים, מה הוא לא מקיים. מקפידים על כל דבר. זה השגחה הפרטית. והשגחה הכללית שאומרת, לא בודקים. עושים לה. רפיה, דין הרפיה. כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסדיו כחוט השערה, זה ההשגחה הפרטית. אבל ההשגחה הכללית היא לא כזאת. מה זה ההשגחה הכללית וההשגחה הפרטית? אומר המכתב מאליהו, יש אחד, ההשגחה הפרטית הולכת לצדיק. עכשיו יש אדם אחר שהוא לא צדיק, אני כמוני. אדם, אני גם אברך קצת, גם מתעסק בעסקים, וזה לא מגיע לדרגות הגבוהות של ראש ישיבה. הקדוש ברוך הוא סידר לנו משהו. הוא אומר, תשמע, אם אתה יכול להיות כלי לצדיק האמיתי, לתקן את העולם שבו עושה הצדיק את עבודתו, אתה תעבור את הבוחן, אתה תעבור את ראש השנה. הנה גדר יום ראשון של ראש השנה, דין הקשיא. היום הראשון זה הדין הקשיא. זה הדין של הצדיקים. דין הפנימיות היא דינו של הצדיק עצמו, שנמצא תחת השגחה הפרטית. וזהו דין ההילאה, המוזכר בזוהר. זה עניין סוד הנשמות המובא בכתבי האריזה. גדר פנימיותו של האדם. וגדר יום שני הוא דינו של הכלי. הכלי, אנחנו הכלים. כל אחד רוצה להיות הצדיק, אבל לא תמיד הוא יכול. אז לפחות תהיה כלי. אם אתה כלי לצדיק, אתה עובר את זה. הצדיק מושך אותך. הצדיק מושך אותך, עוזר לך לעבור את הכל. גדר יום שני הוא דינו של הכלי, לפי מבט ההשגחה הכללית. ודין זה הוא רפיה. כי זכויות מעטות נדרשות יותר. נדרשות כדי לזכות להיות כלי לצדיק, מאשר לזכות בדין בזכות עצמו. וזהו דין התתה, דין מבחינת החיצוניות. תיקון העולם עבור עבודת הצדיק סוד העולמות. זה מה שאומר הארי. תראו, אני לא מדבר איתכם על פילוסופיה, לא על הכרת הטוב. פרקטי. זה פרקטי. אני איש עסקים. אני אומר לכם, זה פרקטי, כדאי. זה משתלם. תהיו בקשר עם הישיבה. תהיו בקשר עם הרב. זה יעזור לכם עם חיי הנישואים, יעזור לכם עם הילדים. יש לכם שאלות, יש לכם בעיות. למה לוותר על אסד? למה לוותר על דבר שהוא כל כך חשוב? הלוא זכיתם להיות עם הישיבה, זכיתם להיות עם הרב. למה לוותר על זה? שוטה מי שעושה. מי הולך לוותר על אסד כזה שיש לו? למה לא עשת את זה?
הזדמנות, יש לך מישהו לשאול, מישהו לברר, מישהו להתייעץ. שומרים על קשר. שומרים על קשר. ולא רק שומרים על קשר, גם עושים לישיבה. אתה שומע על איזה בחור שמתלבט, נכנס לישיבה, ללמוד בישיבה, רוצה לחזור בתשובה, שולחים אותו לישיבת אשראי. אנחנו צריכים לבחורים חדשים, זקוקים לבחורים חדשים. אתה יודע על מישהו שיכול לתרום, תפנה אותו לאשראי. כמה שנים עוד הרב צריך לנסוע הכל לחטט את רגליו מחוץ לארץ? כל חודש הוא מסתובב, רוסיה, אמריקה, דרום אמריקה, אירופה, לונדון, זה. כמה כוחות צריך לבן אדם? צריכים לעזור. צריכים לעזור. אני משתדל לעזור כמה שאני יכול, אבל כל אחד מאיתנו יכול לעזור לשאת בנטל. אתה מכיר מישהו שחוזר בתשובה, רוצה לחזור בתשובה. שלח אותו לישיבה, שלח אותו לרב. אתה מכיר מישהו שיכול לעזור לישיבה, תשלח אותו. כולנו צריכים לשאת בנטל. כולנו קיבלנו, אז כולנו צריכים לעזור. וזה כדאי, זה כדאי גם מבחינה פרקטית, זה כדאי. תודה רבה. חברים יקרים, תודה רבה על הקשב, ואני מקווה שהדברים שנאמרו נכנסו ללב, ההפריה וההקשבה בעזרת השם, הדברים שנכנסו ללב, כל דובר ודובר שאמר פה, הדברים נשמעו. אנחנו עכשיו יוצאים לשמוח גם בצד הגשמי, אז שיהיה לנו לסוף בעזרת השם, ואנחנו נמשיך אחרי זה בעוד פאנלים, אבל הסעודה היא בסוכה למטה, אז כולם מוזמנים בכבוד, יש ככה ברוחב לב, אז כולם מוזמנים, בעזרת השם נמשיך עם לא הסוכה בכניסה, הסוכה באמצע. טוב, אתה תהיה שם ותכוון את כולם, אני סומך עליך, תאמין לי, עברנו דברים גדולים אלה. רבותיי, עם חיוך על הפנים ממשיכים הלאה. קדימה.